יותר טוב מהוודפרוף. זה לא נתקע, אני לא יודע, לא יודע. שק. לא? אנחנו עושים איתה עוד, כן. רגע, אתם לא עושים ביחד? לא, לא, אני ממהר הביתה, יאללה. Y como מאסטרים 40 פלוס, הלכם נעמות, אמור מספר 3. בצע בקרוספיט אקסטרים. כן. מות. 20 קילו, פלטה, 15 סוגר. 15 סוגר. יש את המדבקה פה. 50. עד למדבקה הזאת של הקופסה, קצת יותר. מעגל לריב. המדבקה הזאת, 50. עד זה הקו של המתח, פחות או יותר, של המדבקה. איטי וקופסה, בוא נמדוד עם המטר גם. אפילו שזה... הנה מטה. סובב, 60. יאללה, סבבה. אני לפי השעון פה. נלך קצת לפה. יאללה מטר, אוי בלט. סבבה. 15 שניות? יכולה להגיד לי זמן פה רגע? כאילו תלחצי, תגיד לי 12, 11, אני מוכן. מוכן איגור? 15, 14, 12, 11, 10. סבבה, יאללה, אני איתו. 5, 4, 3, 2, 1, יכול. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. יאללה, עזוב, תן לו לקפוץ. ארבע. 7. 8. עלי, תתחיל לשבור שם שתתווה. דקה ורבע מעכשיו. 4. הוא מנסה להגיע לכיוון מהר.
מעולה, מעולה. עשר. 5, 4, 3, 2, 1, סע. 1, 2, עכשיו להתכופף. 3, 4, יופי, יופי, יופי. 5, איפה שתופס, ו6, יופי, יופי. 7. חצי דקה עברה, 8, יופי. 9, סע לתקופה. 1, 2, 3, דקה עברה. 9, יופי, יאללה, אם תעשה דקה פה יהיה לך, שם איזה דקה על המטר. 50 שקל. בסדר, זה הסיבוב שצריך לעשות. מה זה הפעמים שם יאללה. 1. יותר רחב נראה לי על פרסמנו. 2. וזה גם 40 שניות על המטר. 3. 4. דקה וחצי עברה, 5, עוד אחד, זהו. 6, יופי, יאללה, זהו, זה הסיבוב. בוא לתת עבודה, אחר כך אפשר להוריד קצב. 3, רוצים זמן על המטר. 4, 5, 6, יאללה, שלושה אתה תופר. יאללה, זמן על המטר, אתה רוצה לנוח לפני המטר, חברים. ודקה מעכשיו, סע. 1. 2, יופי. 3, יאללה, תשמע, 50 שניות. תן את הקופסה, תן. 1. 2, יופי. 40. ועכשיו. יאללה, יש לך סט אחד ארוך, אתה רוצה תיכנס, תקל על השעון. ב-25 אם תיכנס, אפילו ב-20 אתה יכול לדפוק סט טוב. יאללה, צריך לעלות. יאללה, צפור פה חזרון. 1, 2, יופי, 3, 4, 15 שניות, 6, 7, 8, 10 שניות, 9, 10, ממשיך. 1, 2, עוד, 3, 4, עוד. עלה. 5, יופי. עכשיו ב-55. אתה עובד הטלפון שם? יאללה, 5 שניות, בסינגל עם היה טוב. 3, 2, 1, זהו, יאללה, סע. לא לצעוק, כן, בדיוק. כי אז זה מתחיל לעצבן. 3,
שש. שבע. אפילו מילימטר, לא, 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 עצור עכשיו, תעלה. 8. זהו, השיעור הזה נגמר, קדימה, אתה בתוצאה טובה. 9, יאללה, סע. באיזי, באיזי, הכל טוב, יאללה, סע. לא, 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 לא לעצור עכשיו, פה, זה רק קפיצות, עלה. 8. 9. טוב, יאללה, באיזי. אתה רוצה 2 מסלפים מספיק לך, אפילו אחד. תעשה, תעבור עוד דקות, יאללה, סע. אתה צריך את התוצאה הזאת, אתה לא יכול לעשות כמוני, סע. אתה ללמוד, זה רק 6. אתה לא יכול לעשות תוצאה כמו שלי. 1, אולי 2. עזוב את הרגליים, סע עם הזה, רגע. 2, יאללה. זהו, יש פה 3, יופי. רגע. 4, יופי. יאללה, יאללה. הנה, דקה מעכשיו. 5, עוד אחד, עוד אחד. 6, יאללה, קופסה, קופסה. חייב משהו להבין, אתה לא יכול כמו שלי. 1, 2, 3, 4, 5, אין לך ברירה, אתה חייב צד של גול. 6, צד של גול, אין מה לעשות. ותרים, תרים, תרים, תרים. צד של גול, צד, חצי דקה. 1, יופי. 2, עוד אחד, עוד אחד. 3, יאללה, 3 קופסה ומה של אף אחד לפחות. 1, 2, 3, 15 שניות, יאללה. ונעלה.